שלום לצופות ולצופים. אנחנו עוסקים במשנה ח', שמדברת על תקופה שהיא, נאמר, מרכז תקופת החשמונאים, בימי אלכסנדר ינאי, תכף נרחיב מי זה היה האיש, ואיך הוא קשור למשנה הזאת, ואני אקריא קודם כל את המשנה. יהודה בן טבעי, שהיה הנשיא, כפי שדיברנו, שהראשון זה תמיד נשיא של הסנהדרין, ושימרון בן שטח, שהיה הבית דין, קיבלו מהם, מהקודמים, בניטאיה ארבלי, יהושע בן ברכיה. יהודה בן טבעי אומר, אל תעש עצמך כעורכי הדיינים, וכשיהיו בעלי הדינים עומדים לפניך, יהיו בעיניך כרשעים, וכשנפטרים מלפניך, יהיו בעיניך כזכאים, ש כשקיבלו עליהם את הדין. פירושו של דבר, שהמשנה הזאת מדברת על דברים שנוגעים ממש להוויה היומיומית שלנו. קודם כל, מי היו האנשים האלה, שיהודה בן תבי ושמעון בן שטח? הם חיו בתקופה שהיו... אנחנו יודעים תקופה היסטורית שנלחמו יוחנן אורקינוס ויהודה אריסטובלוס אחד בשני, שני אחים, ואחד נהרג, והשני, אחר כך הרומאים נכנסו וגם הוא נהרג, ואז האח השלישי שלהם, שקוראים לו אלכסנדר ינאי, שהוא התחתן עם שלום ציון, שהייתה גם היא בת חשמונאי, והוא מלך. האח של שלומציון המלכה היה שמעון בן שטח שהוא היה אב בית הדין. הוא נאלץ לברוח אחרי שהוא דן דין רציני במכשפות באשקלון ועוד כל מיני דברים שהוא עשה והוא נאלץ לברוח למצרים ולאחר זמן אחותו אשתו של אלכסנדר ינאי שלדעת רבים מהפרשנים של המשנה היה בעצמו צדוקי והוא מלך וכשהוא מת אשתו מלכה שלום ציון, שהייתה אחותו, כמו שאמרנו, של שמעון בן שטח, והיא כי החזירה אותו בחזרה, ואז היה שלטון פרושי בארץ ישראל, והצדוקים נדחו. בכלל, לאורך כל ימי הבית השני, היה, הייתה מערכת מתנגשת באופן קבוע בין הצדוקים לפרושים, כאשר הפרושים התייחסו לתורה שבעל פה ברצינות גמורה, והצדוקים ממש לא. אבל היות והם היו מהכת העשירה ביותר, אז הם גם קנו את הכהונה הגדולה. אנחנו יודעים אפילו יוחנן כהן גדול, שבסוף ימיו נעשה צדוקי, והרבה פוענים גדולים בבית שני, בעצם קנו את הכהונה הגדולה והיו צדוקים. בסוף, כמובן בסוף בית שני, הפרושים, נקרא לזה, ניצחו, והתורה שבעל פה חיה וקיימת עד היום, בזכות הנקודה הזאת. אומר יהודה בן תביא ושימון בן שטח, היות והעניין המשפטי גם היה בתקופתם מאוד רציני, הוא אומר, אל תעש עצמך כעורכי הדיינים. שימו לב שלא נאמר כאן כעורכי הדין. זה מה שאנחנו מבינים היום. עורכי הדיינים, שאם אני עורך דין ואני מלמד דרך דבריי את הדיינים איך לשפוט, זה מצב מאוד מאוד קשה. ויש מה שנקרא בביטוי היומיומי שלנו, תהיה צודק ואל תהיה חכם. תהיה חכם ואל תהיה צודק וכולי. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להיות גם חכם. וגם צודק, ולא אחד משניהם, אבל האמת צריכה להיות דרלר על ואין לו לדיין, אלא מה שעיניו רואות. זאת אומרת, עורך הדין צריך לחקור את מה שהוא צריך לחקור. הוא צריך להוציא את האמת לאמיתה עד כמה שהוא יכול, מתוך דברי העדים, ולא להתוות לעדים מה להעיד, וזה אנחנו רואים במיוחד במשפטים בחברה המערבית, שעל דברים טכניים, אנשים מזוכים, שיכול להיות שמבחינת החוק זה בסדר, מבחינת התורה זה ממש לא בסדר. כמו שאמרנו, אין לו על אלא מה שעיניו רואות, ולכן אנחנו המקפיד התנאי, יהודה בן תבי, שכשאנשים באים לבית הדין ועומדים בפני הדיין, הם יהיו בעיניו שניהם כרשעים, לא כאחד שצודק ואחד, במיוחד, למשל, הגמרא מביאה את זה ואומרת שצריך להיות מצב שכולם ילבשו את אותם בגדים, ושלא העני ילבש בגד מסמורטט ואשיר בגד... יקר, ואז באופן אוטומטי כביכול מתייחסים בזלזול יותר mm -hmm. לאדם בעל הבגדים המפוארים. זה עלול להביא את הדיין שהוא גם כן רק אדם, להפליה מסוימת. ולכן שניהם נראים מעיניו כרשעים, אבל אם אחד זוכה ואחד הורשע, כשהם יוצאים שניהם זכאים כשקיבלו עליהם את הדין. זאת אומרת, אין ערעור על זה במובן שהפסיקה של הדיין היא הפסיקה הסופית, ואדם צריך לקבל את זה. וכאן מדובר לא רק על בית דין, אלא גם אם שני אנשים יש להם סכסוך עסקי והם בוררים להם, כל אחד בורר, ושניהם מסכימים בסוף על הבורר, אז הם צריכים לדעת שהפסיקה של הבורר מחייבת את שניהם, ושניהם צריכים להיות מרוצים מפסקו של הבורר, כי הם שניהם בחרו אותו. ואז הוא אומר כזכאים כשקיבלו עליהם את הדין. מסקנות, כל אחד יסיק את המסקנות לימינו. שלום.